אלן, משה בר מאתר הגורים. יש לכם בעיה בנושא של סדרות, סדרות חשבוניות והנדסיות? מצד אחד זה לא אמור להיות קשה. מצד שני, זו שאלה שבטוח מופיעה גם בשאלון הראשון וגם בשאלון השני. בואו ניכנס לאתר ונראה איך אנחנו מלמדים את זה שם. נכנסו לדף של סדרה חשבונית או בשאלון 801 או 2, במקרה הזה בחרנו את 801. אנחנו רואים שיש לנו פה שתי סרטונים שמסבירים את כל החומר, אחר כך דף עבודה שמסביר את כל הדוגמאות, כולל פתרון בווידאו של קרוב לשעה, ולמטה פתרון ל10 תרגילים ראשונים ממאגר הבגרות של, במקרה הזה, של 801, אבל אותו דבר יש גם 802. יאללה, עכשיו אתם רק צריכים ללחוץ על הביו, להיכנס לאתר ולהתחיל לעוף על המתמטיקה. אתם תצליחו ותצליחו בגדול.